אני מרשה לעצמי להגיד לכם ברוכים הבאים, למרות שמושב הפתיחה הרשמי של הכנס הזה יהיה אחרינו, הוא המושב של הערב. שמי יותם בן זימן, אני משמש בתפקיד כפול של גם אחד מהדוברים וגם היושב ראש של המושב הנוכחי. כאמור, המושב הוא המושב שלפני מושב הפתיחה, וצריך לומר שלמושב הזה שלפני מושב הפתיחה קדם עוד מושב אחד שהיה נחלתם של מוזמנים בלבד, ובו התכנסו קבוצות מיקוד שאחת עסקה בגיל הרך, אחת בבית הספר היסודי, אחת בחטיבת הביניים והחטיבה העליונה, ואחת ביוזמות החברה האזרחית. כל קבוצה כזו, חבריה גם התבקשו מלכתחילה למלא שאלון, והשאלונים הללו הפכו לאיזשהו מאגר שעל סמך המאגר הזה נבנה המושב הקודם. כל אחד מאיתנו היושבים כאן ישב במושב של אחת מן הקבוצות הללו, והתפקיד שלנו הוא לסכם מה ששמענו שם. מטבע הדברים כל אחד מאיתנו יסכם לא את כל מה שנעשה ויאמר את הדברים מנקודת מבטו שלו, ובכל זאת אנחנו מייצגים כאן לא את עצמנו, אלא במידה רבה את הציבור שאותו באנו לשמוע. ואני מזמין את מרגלית קוונשטוך לספר על קבוצת הגיל הרך. בבקשה. ערב טוב לכולם. הגיל הרך יש בו הרבה מן הברכה, כי מעצם מהות העבודה בגיל הזה, העבודה היא אינטגרטיבית, הלמידה היא חווייתית. תוכנית הלימודים בגני הילדים בישראל, עוד לפני דוח ועדת שנהר, התמקדה הרבה בנושא של חגים ומועדים, כך שנקודת הפתיחה שלנו, אני מניחה שהיא קצת יותר קלה מבתי הספר היסודיים, בוודאי מהחטיבות ומהתיכונים. ויחד עם זאת, עולות שאלות רבות בנושא של מה היה בעצם בעשר השנים האחרונות מאז פרסום דוח הוועדה. אז בקצרה אנחנו נסכם את מה שעלה בקבוצת הדיון שלנו. בקבוצה השתתפו גננות ומפקחות מהחינוך הממלכתי והממלכתי דתי מכל המחוזות בארץ. גם ממלכתי דתי. וזוהי תמונת המצב. נתחיל בהישגים. ההישג הראשון שנמנה היה בעצם הפעם הראשונה שנוצר איזשהו תהליך שגננות עברו בבירור הזהות היהודית שלהן עצמן בשנים הראשונות שלאחר פרסום הדוח. הבירור העצמי הזה הביא לעשייה אחרת של דברים בתוך הגן. בתחום של חומרי למידה, הדוח נתן תנופה אדירה לנושא, ויצאו הרבה מאוד תוכניות וערכות לימוד בתחומים של אומנות, של מוזיקה, של סיפורי חז"ל, של סיפורי מקרא, של ריקודי עם. וההיקף הזה של התוכניות, ראינו אותו גם על הפן החיובי שלו וגם על הפן המאתגר והקשה שלו, וכאשר אנחנו נגיע לתמונת המצב מבחינת הקשיים, אז קצת אפרט בעניין. התפתחו מרכזים שעוסקים בנושאים כגון מוזיקה, מרכז מאוד מיוחד בכרמיאל, בית המקרא לסיפורי מקרא ברמת גן, מרכזים שנתמכים על ידי משרד החינוך, ובעצם נותנים אפשרות לגנים לבוא לחוות חוויה יהודית שאי אפשר לתת אותה בגן הבודד, והיא ניתנת ברמה מרכזית לאזור מגורים, לעיר, לפעמים אפילו למחוז שלם. והשתלמויות למפקחות ולגננות, השתלמויות שהדוח נתן להם תנופה, שבזכותה בעצם הגננות וקודם כל המפקחות נחשפו לצורת עבודה אחרת בכל מה שקשור לחינוך יהודי בזרם הממלכתי. אלו היו ההישגים, מעבר להישגים חברתיים אחרים שבטח מרצים אחרים יעמדו עליהם גם כן. של עצם ההגעה להסכמה שעשר שנים עם ממשלות כל כך שונות ושרי חינוך מתחלפים, ההסכמה הזו עדיין נותרה בעינה. השאלה שאנחנו צריכים לשאול זה למה זה הביא אחר כך. אז הנה הקשיים שהעלינו, או המילה הנחמדה יותר הרווחת היום, האתגרים.
כאשר אנחנו קראנו את השאלונים, גילינו שמחצית מהגננות שקיבלו למלא את השאלון, הן גננות שנבחרו כמי שהנושא חשוב להן, לא ידעו מהו דוח ועדת שנהר. הם לא שמעו עליו, הם לא קראו אותו, ואנחנו הבאנו עותק מצולם על מנת שאפשר יהיה לדון בו, ולמרות זאת הם עשו דברים יפים במקומות שבהן הן עובדות. אז הנה הקשיים. לצד הקיצוצים בתקציבים ומשימות לאומיות חדשות, מפקחות בחרו במהלך 10 השנים הללו, בוא נאמר אחרי 5 השנים הראשונות, בדברים אחרים בתוכנית הליבה, ובעצם המורשת היהודית מתחילה להידחק לפינה. יש היום אוריינות, יש טרום קריאה, יש אנרגיות שמושקעות באקדמיזציה של גן הילדים, והנושא היהודי הולך ונדחק לפינה. תפוצת החומרים לא אחידה באזורים שונים בארץ. יש מקומות שבהם החומרים שהופקו על ידי המשרד ועל ידי עמותות אזרחיות אחרות מגיעות כמעט לכל גננת, ויש מקומות שבהם הגננות לא שמעו על ערכות מוזיקה או תוכניות מסוימות. במקומות מסוימים התלות של הגננת בגן הממלכתי בעברת תוכן יהודי בגן היא פונקציה של הקשר שלה עם הגננת בממלכתי הדתי בגן שנמצא לידה, ונראה לי שלא לזה בדיוק התכוון הדוח שיקרה במציאות. התוכנית כתוכנית לא נתפסה על ידי הגננות כמדיניות מחייבת, ובעצם מה שאנחנו ראינו שעצם ההצגה והחשיפה לתוכנית לא מביא בהכרח לעשייה. הנראות של היוזמות השונות היא גם כן בעייתית, מכיוון שיש דברים שקורים בארץ, דברים יפים, התנסויות מעניינות, אבל לא רואים אותם במערכת, והמשתתפות העלו את הקושי של זרימת מידע בין המחוזות השונים של משרד החינוך, המפקחות, הגננות, ובעצם קשה לראות בדרך הזאת, כפי שהדברים מתנהלים כרגע, שינויים גדולים שהם כלל מערכתיים. אלמנט נוסף הוא תרבות משתנה. התרבות משתנה בקצב מהיר מדי, ושפע החומרים מחייב בעצם בחינה שלהם על מנת ליצור איזשהו גרעין מחייב. עלה העניין שבמסורת היהודית מדור לדור יש גרעין מחייב, שהוא נעוץ בטקסט היהודי והוא נעוץ ביהדות כדת, אבל זה לא משהו שהגננות בחינוך הממלכתי מרגישות פתוחות מספיק ובטוחות מספיק לגשת אליו וליצור ממנו את אותו גרעין שעובר מדור לדור. והמשתתפות האלו שהיום בטקסי חגים ההורים והילדים כבר לא שרים את אותם השירים, שלא לדבר על הילדים והסבים והסבתות, ויש מקום לשאלה על איזה גרעין מייחד יהיה לגן הילדים בעשור הבא, אם בכל פעם יש תכנים חדשים ותוכניות חדשות. בפועל המצב הוא שיישום הדוח הוא פונקציה של חיבורים אישיים של הגננות, והשאלה שככה אני שואלת אותה בגדול, האם אנחנו נמצאים במצב כל כך טוב שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו שטיפוח הזהות היהודית של הילדים שלנו יהיה פונקציה של רצון או אהבה של גננת זו או אחרת. זו אחת השאלות, זו בעצם השאלה הגדולה שאנחנו שואלים אותנו לקראת העשור הבא. עדיין רווחת במסגרת הממלכתית, התפיסה שממלכתי וחילוני זה היינו הך. אני חושבת שצריך להעלות את הנקודה הזו לדיון. השאלה היא לא פשוטה. מה עוד שבין הממלכתי והממלכתי דתי קיים נתח גדול מעם ישראל שמגדיר את עצמו מסורתי, וגם הוא לא בא לידי ביטוי גם בדוח הקודם וגם לא במציאות בשטח. ולגננות בעצם קשה להפריד את ההגדרות הללו, לגננות קשה גם להפריד בין היהדות כתרבות והיהדות כדת, והדברים לא קלים להן בשטח, ואין בעצם מי שילווה אותם בבירור של המושגים הללו ובבירור של הדרכים איך להטמיע או איך להתייחס לדברים הללו במסגרת הגן. מה יהיה בעשור הבא? אלו הסיכומים של המושב שלנו.
יש צורך בהכנת תוכנית ליבה לחינוך היהודי בגן הילדים הממלכתי והממלכתי דתי. נכון שדוח ועדת שנהר עסק בעיקר בנושא הזהות היהודית במערכת הממלכתית, אבל היום אחרי 10 שנים אני מאמינה ואנחנו רואים שיש לזה השלכה גם על הגננות בממלכתי דתי, וחייבים לבחון את החיבורים הללו גם כן, וליצור איזושהי תשתית שתהיה שפה משותפת לילד יהודי גם בגן הממלכתי וגן ממלכתי דתי, מבלי לקשור את הדבר בהכרח בקיום תרי"ג מצוות. נחוצה העמקת החינוך לאומנות יהודית וחפצי יודאיקה. השקעה גדולה נדרשת במערך הבחינה העצמית של הגננות, כי בלעדיה לא יקרה שום דבר בשטח. תוכנית טובה שתעלה אבק על המדף לא תועיל למערכת, והכוח הגדול שצריך להיות מושקע והאנרגיה הגדולה היא בגננות עצמן. להכשיר את הגננות במכללות ובשטח העבודה בכל מה שקשור לחברה הישראלית והאפיונים המשתנים שלה. עלו שאלות בדיון שלנו, האם ציונות וארץ ישראל הם שני מושגים נפרדים, או שיש ביניהם ממשקים, ואלו ממשקים קיימים, ואיך זה יבוא לידי תרגום בגן. התשובות לכך הן לא אחידות והן לא ברורות. המסר הגדול שלנו כלפי משרד החינוך הוא מלווה גם בביקורת וגם בביקורת בונה. הביקורת כמובן היא על הקיצוצים ההולכים וגדלים שבעצם מנטרלים את היישום של דוח ועדת שנהר משנה לשנה יותר ויותר. ומשרד החינוך לא לוקח על עצמו בעצם את האחריות לתוכנית ליבה בחינוך היהודי, ואנחנו מנצלים את הבמה הזו לפנות בבקשה לחשוב על תוכנית ליבה לחינוך היהודי שתהיה משותפת גם לממלכתי וגם לממלכתי הדתי. קשר עם התפוצות לא קיים, הוא אחד מהנדבכים של דוח ועדת שנהר. קשר הזה לא קיים כחלק מעבודה סביב העם היהודי, ואנחנו מפסידים פה פעמיים. אנחנו מפסידים מהפעם הראשונה, כי ילדים גדלים עם איזשהו חסך בהיכרות התרבות בארץ שבה הם חיים, והחסך השני שלהם זה שהם לא יודעים שיש להם אחים מעבר לים. הסיפור שאני אחת מתוך 13 מיליון ולא אחת מתוך 6 מיליון, הוא דבר קריטי בתוך המערכת שלנו. מה עוד שאנחנו מדברים על חברה ישראלית בהתהוות אחרת וחדשה, עם עלייה מתפוצות שונות עדיין, וגם המושג של איך ללמד על ישראל בגן הילדים הממלכתי לא נבדק. לא נבדקו גם כל הצדדים הטקסיים בתוך גן הילדים, הן מבחינת טקסים דתיים, בין אם מתייחסים ליהדות כדת ובין אם מתייחסים אליה כתרבות, הדברים לא נבדקו. אלו המסקנות של הגיל הרך. תודה רבה. אני גם צריך להחמיא לך על הקיצור. אני גם צריך, זאת הזדמנות לומר, הייתי צריך לומר קודם, שמרגלית קמנשטוך ממין המדור לגיל הרך, המחלקה לחינוך יהודי ציוני, הסוכנות היהודית לארץ ישראל. השיוך שלי כפי שהוא מופיע כאן, ואני המרצה הבא, הוא מכון ון ליר בירושלים, ועל תקן זה אני יושב כאן, למרות שאני מציג את החינוך היסודי. אני לא איש חינוך בבית ספר יסודי, אבל אני איש שאכפת לו מן החינוך בבית הספר היסודי. יש לי שתי בנות שאחת מתחילה את החינוך הזה בכיתה א' והשנייה עוד כמה שנים, וישבתי שם כצופה ומתרשם וגם מעורב מן הבחינה הרגשית הזאת. אתם תשמעו ממני דברים אולי דומים מבחינה מסוימת לדברים שמרגלית אמרה, ואולי לכן אני אתחיל בנתון שהוא נתון אחר. במושב של בתי הספר היסודיים כל השותפים מכירים היטב את הדוח של ועדת שנהר, וזה נתון בולט. אמירה פרלוב, שהיא מנהלת בית הספר המשותף לתלמידים חילונים ודתיים בכפר אדומים, שהייתה המנחה של הקבוצה הזאת, עשתה איזושהי אינטגרציה של הנתונים השונים שעלו מן השאלונים לתוך סטטיסטיקה מובנית. ואני אתחיל את דבריי בנתון מתוך הנתונים הללו, ואני אתייחס בהמשך לעוד כמה. אחת השאלות הייתה, האם ישנה עלייה
או שהמצב נשאר סטטי, או שישנה ירידה במעמדם של לימודי היהדות. ושאלה אחרת עסקה במספר השעות המוקצות ללימודי היהדות, ואחד הנתונים שעלו היה שיש קורלציה בין זה לזה, זאת אומרת, המורים מזהים את המעמד של לימודי היהדות עם מספר השעות שמוקצה לכך. ואמירה, כאשר היא הציגה את הנתון הזה, היא אמרה 55% אמרו שישנה עלייה במעמדם של לימודי התרבות היהודית, ובהתאמה גם במספר השעות המוקצות ללימודים הללו. וכאשר היא הציגה את הנתון הזה, היא אמרה שזו תמונת מצב אופטימית. כי הנה, יש לנו בסך הכל רוב שחושב שישנה עלייה. אני מרשה לעצמי להסתכל על חצי הכוס הריקה ולומר שהיא חצי כוס, זאת אומרת, או כמעט חצי כוס. אם אנחנו מחסרים מן המאה את 55%, אנחנו נשארים עם 45% שלא רואים עלייה כזאת. מתוכם 20% שהמצב, אומרים שהמצב נשאר סטטי, ו-25% אומרים שהייתה ירידה. ונתון כזה, 45%, שזה כמעט מחצית, אני מניח שאמור להיות נתון מדאיג כאשר אנחנו דנים במה קרה בעשר השנים האחרונות מאז הדוח, שהוא דוח שכל מטרתו הייתה לגרום לעלייה כזו. אז הנה, כמעט מחצית אומרים שאין עלייה. האם זה אומר שיישומו של דוח ועדת שנהר נכשל על פי המורים של בתי הספר היסודיים? התשובה היא לא. אם תשאלו אותם, הם יגידו לא. והנה עוד נתון. כאשר הם נשאלים על מידת צביעות רצונם ממידת היישום של ההכשרה שהם קיבלו בתחומי היהדות, שאפשר לתרגם את זה לשאלה מה הם עושים בפועל. הם מקבלים הכשרה, האם הם מצליחים להטמיע את ההכשרה הזו בבתי הספר? כלומר, האם הם עצמם מצליחים ליישם תכנים יהודיים בתוך בתי הספר? אז התשובות מעודדות מאוד. 35% ענו שהם מאוד צבעי רצון ממידת היישום של ההכשרה, 55% במידה בינונית, ורק 10% במידה מעטה. שוב, אם אני מצרף את המידה הבינונית ואת המידה הרבה, אז 90% מבטאים צביעות רצון, לפחות צביעות רצון כלשהי, מן היישום של התכנים הללו. אז יש איזשהו פער בין הנתון הראשון לבין הנתון השני. כלומר, בין השאלה האם ישנה עלייה במעבדם של לימודי היהדות, לבין השאלה מה מצליחים המורים הספציפיים האלה שישבו כאן לעשות. אז איך מסבירים את הפער הזה? הנה ניחוש שלי שהוא קצת יותר מניחוש, משום שהדברים האלה עלו תוך כדי המושב הזה. מדובר באנשים, ליתר דיוק מדובר בנשים, אני הייתי הגבר היחיד במושב הזה, במורות שהן מאוד אכפתיות. ושהן לקחו על עצמן את יישומו של הדוח באופן פרטני, לאו דווקא תחת הכותרת תמיד של יישומו של הדוח. זאת אומרת, הרעיון הוא לא תמיד לומר, ישנו הדוח ואני המורה חושבת שמן הראוי ליישם אותו, אלא אני אכפת לי מתכנים יהודיים, ולכן אני עושה הכל כדי לקדם אותם. זה מעלה את השאלה של מידת התמיכה של המערכת ביישומים הפרטיים הללו. זה עלה בצורות שונות, זה עלה בצורת השאלה מה יקרה לך המורה, או מה יקרה לבית הספר אם את המורה יום אחד תעזבי. האם הפרויקטים שאותם את הקמת ימשיכו להתקיים בהיעדרך? ולא תמיד התשובה על השאלות הללו הייתה חיובית. כלומר, יש איזשהו פער בין מה שמקדם את המערכת לבין מה מקדם המורה הפרטי. אני מתרשם שכאשר המורה הפרטי הוא המערכת במידה מסוימת, יש לו יכולת לעשות הרבה. כלומר, כאשר המורה הפרטי הוא מנהל בית הספר או מנהלת בית הספר, היא יכולה למשוך את בית הספר כולו קדימה. עכשיו אני אתאר כמה פרויקטים שעלו בתור פרויקטים שנעשים בבתי הספר. הם מגוונים, כולם עלו כפרויקטים יהודיים, אני תכף אציב כמה סימני שאלה סביב התיאור הזה. על מה סיפרו המורות? סופר שם על בית ספר שבו בכל שכבת גיל, בכל אחת משכבות הגיל, ישנה התייחסות רב-מימדית
לדברים הללו, לזכויות הילד, לסימני הריבונות, וגם מלמדים אחד מן החגים לעומקו, מלמדים את החגים כולם, אבל בכלל אחד מתעמקים. השילוב הזה אמור להיות איזשהו שילוב בין דמוקרטיה, שאלה זכויות הילד, יהדות, שזה נניח החג, וציונות, שאלה סממני הריבונות. והשאלה, מהי כאן בדיוק היהדות, והאם זה החג, אולי גם זכויות הילד שייכות לכך, אולי גם סממני הלאום שייכים לכך, השאלה מהי היהדות בתוך המכלול הזה, היא שאלה שאני תכף אתמקד עליה יותר בפירוט, הערה על שמו של הפרויקט הזה, והוא יהיה חשוב למה שאני אומר תכף, שמו של הפרויקט הוא אני ישראלי, יזכרו את זה, תכף אני אחזור לזה. בית ספר אחר מקיים בכיתה ו' פרויקט ששמו, הנה עוד שם, פרשת השבוע שלי. כאן לימוד משולב, וזה דבר שעלה הרבה, הרצון לשתף את הקהילה, כלומר את החברה מסביב, במידה רבה את ההורים, לימוד משולב של הורים ושל ילדים, לקראת ההכנה להתבגרות, לבר מצווה, לבת מצווה, הילדים חוזרים אל מקורות לידתם, מספרים את סיפור לידתם ואת החוויות מן הבית, מקשרים את כל זה לפרשת השבוע שלהם שאותה הם לומדים, מקשרים את כל הפרשה הזו גם לסוגיות אקטואליות שאפשר ללמוד ממנה, כפי שדומני שעושים, אם כי זה לא הוזכר, דרשנים בבתי הכנסת. פרויקט נוסף, בית ספר ממלכתי, שמקיים פרויקטים משותפים עם בית ספר ממלכתי דתי. למשל, טקס משותף ביום רבין, חברותות על סוגיות ערכיות, וגם טקס ט"ו בשבט משותף. זה אחד הדברים שאהבתי בתוך המושב הזה, שט"ו בשבט, שזה היום, עלה במידה רבה, כלומר, ניתן לראות שהמשתתפים בתוך הפאנל הזה, בתוך המושב הזה, או המשתתפות, חיות מאוד את העניין, הן באות זה עתה מטקס ט"ו בשבט, וזה בהחלט מרומם את הלב. עכשיו אני מגיע לפרויקט אחר, והוא גם יחבר אותי לשאלת השמות של הפרויקטים הקודמים. סיפרה מנהלת בית ספר, אני מקווה שאני מצטט נכונה את המילים שלה, הילדים הציעו להציב סל שבו כריך או פרי למי ששכח להביא. אחד מן הילדים ששכח להביא, יהיה סל, יהיה מאגר כזה, ועל הכריך מוצמד פתק שמספר מה יש בפנים, ומי שזקוק בא ולוקח. היה מי ששאל בחדר, ואיך את מחברת את זה לתכנים יהודיים? אז היה מי שענה, ולאו דווקא אותה מנהלת שסיפרה, מה זאת אומרת? לקט, שכחה, פאה, צדקה, כל אלה ערכים יהודיים. אני כמעט חשבתי, הרי אפשר לגזור את הרעיון הזה של לא, אינך יודע מי הנותן ואינך יודע מי הלוקח, ממש ממצוות הצדקה של הרמב״ם. אלא מאי? שאני חושב שצדקה היא גם ערך נוצרי חשוב. והשאלה מה מחבר את כל הערך הזה, את כל הנתינה הזו, את כל ההוויה היפה הזו ליהדות דווקא, נשאלת שלא במקרה, משום שהמורים מה שהם העלו בתוך הדיון זה איזשהו רצון לחנך את הילד, אני עכשיו שוב מצטט, אמרה מישהי, קודם כל רוצים להוציא מכיתה ח' תלמיד שהוא אדם. כלומר, לגבש לעצמו את זהותו, את מי שהוא. היא לא אמרה, אני רוצה להוציא תלמיד שהוא קודם כל יהודי. עכשיו אני כמעט יכול לשמוע את נהמת הביקורת שאמורה לבוא מן הקהל ובצדק, ולומר, מה, יש סתירה בין השניים? הרי אנחנו רוצים לחנך את התלמיד לאיזשהו מכלול, שהמכלול הזה יכלול גם את היותו יהודי וגם את היותו אדם וגם את היותו אזרח במדינתו
וגם את היותו חבר טוב לחבריו, וכל זה כמובן נכון. אבל אם אני מתרשם נכון, דומני שישנו נתק בין הרצון לחנך את הילד להיות אדם לבין הרצון להקנות לו תכני יהדות, לפחות כפי שהוא בא לידי ביטוי אצל המורות שאותן שמעתי. משום שהרצון להפוך את הילד לאדם או לבן תרבות, שהוא רצון חינוכי כללי, ואפשר היה לשאול פה את השאלה החינוכית הכללית, האם הרצון הזה מצליח, הרצון הזה, אני מניח לצורך הדיון, שהן יודעות היטב כיצד לעשות אותו, או כיצד לממש אותו. אבל את שאלת הקשר של זה לתכנים יהודיים, הרגשתי פה ושם מבוכה, מן השאלה הזאת, עד כמה אנחנו יודעים מספיק את התכנים היהודיים, עד כמה אנחנו יודעים מספיק איך ללמד אותם, עד כמה אנחנו יודעים להטמיע אותם אצל תלמידינו, ועד כמה אנחנו יודעים להטמיע אותם אצל עצמנו. הייתה מורה שאמרה, זה לא מוטמע בתלמידים, כי גם בי כמורה זה לא מספיק מוטמע. ישבה שם בדיון נציגת האגף לחינוך בתנועה ליהדות מתקדמת, והיא סיפרה, ושוב, אני מקווה שאני מצטט את מילותיה במדויק, כי רשמתי אותה, אני אמרה, לכל בית ספר אני מתאימה חבילה שמתאימה לו. כלומר, היא מתאימה את החבילה לבית הספר. לא בית הספר מתאים את החבילה עבור עצמו. מורה אחת אמרה שהיא מרגישה שהידע שלה לא מספיק, ולכן היא נעזרת בגורמים חיצוניים. מורה אחרת סיפרה לא על עצמה, אבל על מורים אחרים שאינם מכירים, והיא אמרה את זה בביקורת, אינם מכירים אפילו את ספר האגדה בתור מקור לשאוב ממנו תכנים יהודיים. ובסופו של דבר, השאלה הזו מתחדדת דרך עוד נתון שאני רוצה להביא מתוך הסקר הכללי, והוא הנתון הנוגע לשאלת הארגונים החיצוניים ועד כמה הם שותפים בהטמעת ערכי היהדות או התכנים היהודיים בתוך בתי הספר. אז קודם כל, אגב הדיון, פשוט הוזכרו הרבה מאוד תוכניות של ארגונים חיצוניים שבתי הספר משתמשים בהם. וכאשר נשאלה השאלה בסקר או בשאלון, עד כמה אתם שבעי רצון מן המעורבות של גורמים חיצוניים? הנתונים היו כאלה. 29% אמרו שהם חושבים שמעורבות של גורם חיצוני איננה רצויה, ורק הצוות או המחנך הספציפי בכיתה הוא זה שצריך לעשות את העבודה הזו. אמרה אמירה, מנחת הדיון, שיש לה יותר ניסיון מאשר לי בתחומים הללו, שזה נתון שהוא מאוד גבוה, כמעט שליש. אבל שוב, כפי שעשיתי בתחילת הדברים, כך אני עושה גם עכשיו, אני רוצה לשים את הדגש לא על המספר הזה, אלא דווקא על המספר המשלים לו. רואה את זה על בסיס התנסות עם גורמי חוץ? בחלקם כן ובחלקם לא. כלומר, חלק התנסו וחלק לא. הנתון האחר, הנתון המשלים, אומר ש-29% ענו שהתערבות כזאת רצויה במידה רבה, ו-42% אמרו רצויה במידה בינונית. כלומר, אם תחברו את המספרים, כמה זה יוצא? 71%. ו-71% בעיניי הוא אחוז מאוד מאוד גבוה. ברור שמן הראוי להיעזר בגורמים חיצוניים כאשר אתה מרגיש שקשה לך להתמודד עם הדברים הללו לבד. אבל בסופו של דבר, דומני שבית הספר אמור לספק לתלמידיו חוויה שהיא חוויה בלתי אמצעית של חיים בתוך הקהילה הזו של בית הספר. יותר מזה, הפרויקטים שאותם הזכרתי קודם, הם פרויקטים שכל הרציונל שלהם הוא היותם ארוכי טווח בזכות זה שהם מועברים על ידי צוות בית הספר. גורם חיצוני לא יכול, בסופו של דבר, ליצור את ההוויה המאוד יפה הזו שבה תלמידים מביאים זה לזה פירות, או שבה תלמידים לומדים איך לנהל מחלוקת מבלי לגלוש לאלימות.
כך שההיעזרות בגורמים חיצוניים אמורה לכאורה להיות מוגבלת לטווח זמן מוגדר או לצרכים מאוד ספציפיים, אבל בסופו של דבר הגורמים החיצוניים אינם יכולים להחליף את צוות בית הספר. אני באופן אישי כצופה מן הצד מוטרד כאן לא רק מן העובדה שנעזרים, שזה אני אומר בסדר, אפשר להיעזר אם אתה מרגיש צורך, אלא מן העובדה שהמורים מביאים סביעות רצון מן המעורבות של גורמים חיצוניים. אני הייתי מצפה שהמורים ירגישו שהם רוצים לקחת חלק פעיל יותר בעניין הזה בעצמם. עניין אחרון שאני צריך לסכם בו אולי, הוא שעלתה קריאה מתוך החבורה שאיתה ישבתי, שהתלכדה עם האמירה הזאת שלי, אני חושב, שאמרה, תנו לנו יותר שעות, תנו לנו יותר משאבים, תנו לנו ועזרו לנו להפוך את תלמידינו ליהודים ולבני אדם בעת ובעונה אחת. תודה רבה. אתם רואים, אני רגיל לומר תודה רבה וללכת, אבל אני אומר תודה רבה ואני ממשיך. אני מזמין את דוקטור אהרון דיצ'ר, ראש המרכז לחינוך יהודי על שם מלטון, אוניברסיטה העברית בירושלים, לדבר על חטיבת הביניים והחטיבה העליונה. בבקשה. תודה רבה. אז קודם כל אני רוצה להודות למיכל שביט, שלדעתי הצליחה להנחות את הדיון בצורה מאורגנת ומאוד יעילה, וזה, כפי שכולנו יודעים, זה משימה לא פשוטה עם מחנכים, עם קבוצת מחנכים. בית, כפי שהוזכר, לתרגיל הזה היו שני מרכיבים עיקרים. א', המשתתפים או חלק מהמשתתפים התבקשו למלא שאלונים, ולאחר מכן היום אנחנו קיימנו את הדיון. אז כמו בכל דיון כזה, אז יש פער בין התורה שבכתב והתורה שבעל פה. ואני מציין את זה בגלל שבאמת היו הבדלים מהותיים בין מה שכתבו ומה שאנחנו שמענו היום בדיון. ודבר אחרון לפני שאני מגיע לנתונים, אני חייב להגיד שאני אישית מאוד התרשמתי מרמת המסירות נפש של המורים שהשתתפו היום. הייתה קבוצה של בערך 25 מורים, 30 מורים ומנהלים, והמסירות שלהם והנכונות שלהם לשאול שאלות קשות הרשימה אותי. עכשיו, מה שאני אנסה לעשות עכשיו זה לשתף אתכם בחלק מההתרשמויות שאנחנו קיבלנו מתוך השאלונים, ולאחר מכן להעלות שלושה נושאים עיקריים שעלו גם בשאלונים וגם בדיון שניהלנו. א', כל המשתתפים שהשיבו על השאלון ענו שהם מכירים את הדוח של דוח שנהר. זה דבר אחד שכדאי לציין. ב', הם הרגישו, 10 מתוך 14 שהשיבו על השאלון ענו שהם מרגישים שיש עלייה במספר שעות המוקדשות להוראת מקצועות התרבות היהודית. אני אמשיך עם הבשורות הטובות ואז נגיע לדברים היותר מעניינים לדעתי. האם אתה מרגיש שבע רצון ביחס למספר הפעילויות הקשורות בתרבות היהודית הנערכת בבית ספרך? מתוך 14 אז 10 אמרו במידה בינונית. וכאן אני מתחיל לחוש שיש פה הרגשה כזאת שמצד אחד אנחנו מרגישים שיש שיפור, יש התקדמות, אבל עד גבול מסוים. גימל, רוב המורים, רוב המשתתפים אמרו שהם היו מרוצים מהכשרה בלימודי התרבות היהודית שהם עברו. המורים באותו זמן גם כן מעוניינים ורוצים לעבור עוד השתלמויות. הם גם כן ציינו בדיון שלנו שלרוב הם אוהבים ומרוצים מתוכניות הלימודים שיוצאות השונות. זאת לא בעיה. ולרוב גם כן הם מרוצים מתוכניות העשרה ותוכניות הכשרה שהם עוברים גם כן. עכשיו, איפה מתחיל להיות פה בעיות ואתגרים רציניים מאוד? אז קודם כל אנחנו חייבים לציין, ואני מדגיש את זה, שהמשתתפים ענו כאחד שיש הבדל משמעותי בין מה שמתרחש בחטיבת הביניים לבין מה שמתרחש בחטיבות העליונות.
ואני חייב להדגיש את זה, ההרגשה הייתה שבחטיבת הביניים יש התקדמות, דברים מתרחשים, יש דברים יפים, אבל יש נפילה במה שמתרחש בחטיבות העליונות. יש גם כן, המשתתפים ציינו לשבח יוזמות חדשות כמו תוכניות הכשרה pre-service, כמו התוכנית, הם ציינו את התוכנית של רביבים כיוזמה מבורכת, שזה בהחלט כתוצאה מוועדת שינהר, מדוח שינהר. גם כן ציינו רמת ההשתלמויות שהם עברו, שבאמת תומכות ומעודדות את כולנו. אבל שוב פעם, הבעיה עלתה שבחטיבות העליונות יש פה בעיה רצינית. המורים לא רואים מוצא כרגע, עד רבה, הם הגיבו בתגובה כזאת של פסימיות לגבי העתיד, אלא אם יחל פה שינוי דרמטי מאוד. והשינויים האלו, מכל מה שאנחנו יודעים, השינויים האלו חייבים להתחיל במישור החברתי, במישור הפוליטי, והמורים, כך אני הבנתי, חשים שאם לא יחל שינוי כזה בזמן הקרוב, ולמשל מורה אחד אמר את זה בצורה מאוד בוטה לדעתי, בצורה מאוד רגשית, אם לא יעבור מסר מהדרגות הגבוהות, שזה דבר חשוב, שלימוד היהדות, לימוד תנ"ך וכולי בחינוך הממלכתי זה דבר חיוני, גם במישור הפוליטי, גם במישור החברתי, אז אנחנו אמורים לפספס הזדמנות היסטורית. עכשיו אני רוצה לעבור לשלושה נושאים שמאוד מעניינים אותי, ואני רוצה לשלב את זה עם חומר רקע שאני מכיר אותו בתחום של הוראת המקרא. קודם כל, הנושא עלה הרבה פעמים, האם ואיך אנחנו יכולים לשנות את הסדר יום הלאומי כאן במדינת ישראל. וכפי שאני אמרתי, מחקר שלי שאני מכיר, כל השינויים האלו חייבים לעבור, להתחיל מהדרג המדיני. ולאט לאט אנחנו רואים את ההשפעה ואת השינויים בשטח. עד שלא תתקבל החלטה מדינית ואסטרטגית, אנחנו אמורים להמשיך לראות more of the same. עכשיו, עוזר לי לחשוב על הבעיה הזאת כאשר אני מנסה להתמקד בנושא הזה של איך חושבים, איך מתייחסים החברה היהודית כאן במדינת ישראל לכל התופעה הזאת שנקרא לימוד תנ"ך. ואני נעזר פה בקטע של מאמר לדעתי מרתק שכתב פרופסור יאיר זקוביץ. המאמר נקרא ריחוק צורך קרבה, ואני אקריא ברשותכם רק קטע אחד שלדעתי מצביע על בעיה ממש עמוקה בתוך החברה שלנו. ואתה, אף שקרבתנו לתנ"ך קרבה, התנ"ך הוא קרוב רחוק. רחוק יותר משהו קרוב. דווקא משום שהוא קרוב, אנו חשים עצמנו מנוכרים לו, תחושה שאינה מלווה אותם כשאנו קוראים למשל מלחמה ושלום. משל למה הדבר דומה? יהודים שאינם שומרי מצוות יחושו לא בנוח בשבטם בבית הכנסת. ביקור בכנסייה לא יעורר תגובה נפשית דומה, מפני שהכנסייה רחוקה מעולמנו, בין כך ובין כך, ואנחנו מבקרים בה כתיירים או כאנתרופולוגים בפרוטה. ביקור בבית כנסת עלול לעורר בנו רוגז, מפני שאנו מרגישים זרים ומנוכרים, ובו בזמן יודעים כי לא כך צריכים היינו לחוש. פה לדעתי זקוביץ עוזר לנו, בגלל שהוא מצביע על תחושה של אמביוולנטיות. מה אנחנו עושים עם כל הסיפור הזה היהודי אצלנו בחברה? ופה אני גם כן מצרף את המאמר, מתייחס למאמר של אליעזר שווייץ שהוא כתב לפני הרבה שנים, כשהוא גם כן מתייחס במאמר נפלא על הוראת התורה, כך זה נקרא, הוראת התורה בבית ספר הממלכתי. הוא כתב את זה בספר המקרא ואנחנו,
ושם שרייד מתייחס לתופעה הזאת שהוא חש שהחברה היהודית כאן בארץ יש לה ציפיות מהמורה למקרא, ציפיות שמתנגשות עם הציפיות של המשפחה. כלומר, הוא אומר שהמורה אמור להיות סמל של הדת, כשברור לכולם, אומר שווייד, שההורים לא רוצים שהמורה הזה יחזיר את הילדים שלהם בתשובה מצד אחד. מצד שני, הוא אומר שההורים מצפים שבית הספר והמורה לתנ"ך בפרט יעשה משהו שיוכל לקרב את הילד לכל מה שקשור להווי היהודי. ופה אומר שווייד שיש נתק גמור בין המסר הזה והמסרים השונים שמקבלים אותו הילד מהבית. אז זה נושא אחד שאני מעלה לדיון, אני חושב שהוא נושא מרתק, נושא מאוד מורכב שחייבים להתייחס אליו ממש לעומק. ב', חלק גדול מהמשתתפים או מהמורים שענו על השאלונים, וזה גם כן עלה בדיון שלנו, אמרו שמבחינת ההכשרה והעשרה, in-service training וגם ה-pre-service training, במיוחד ה-in-service training, זאת אומרת תוך כדי העבודה, הם ציינו שהם באמת התעשרו מבחינת תכנית. אבל בו בזמן גם כן ציינו שהיה משהו חסר. מה שהיה חסר זה באמת הנגיעה לצד הפדגוגי. ופה אני נעזר במחקרים לדעתי המקורים של לי שולמן. כאשר שולמן, שהוא חוקר מוכר בינלאומי, מבחין בין שלושה סוגים של ידע שכל מורה שמלמד איזשהו תוכן חייב לרכוש לעצמו. קודם כל הוא אומר שיש מה שנקרא ידע תכני, content knowledge. הוא אומר שהידע הזה הוא שונה למורים. זאת אומרת, המורה צריך לרכוש לעצמו ידע תכני מסוים, אבל זה שונה מבן אדם אחר שסתם לומד עבור העשרה עצמית. בית הוא אומר שהמורה צריך ידע תכני פדגוגי, pedagogical content knowledge. הוא אומר, אם הידע הזה, התכני, המורה גם כן צריך לדעת אילו שאלות לשאול. אילו קשיים הוא אמור לעבור כאשר הוא מנסה להעביר את החומרים, אילו אנלוגיות. והחלק השלישי זה הידע קוריקולרי. זאת אומרת, איזה ידע קוריקולרי? המורה חייב להכיר את התוכניות השונות הקיימות והחומרים השונים הקיימים בתחום שהוא מלמד אותו. מצד אחד. מצד שני, הוא גם כן צריך לפתח חוש ביקורתי שהוא יכול להגיד שזה חומר שמתאים לי וזה חומר שאינו מתאים לי. אנחנו חשנו, וזה נאמר על ידי חלק מהמשתתפים, ששלושת התחומים האלו של ידע ספציפי להוראה, ב' pedagogical content knowledge, זאת אומרת איזה ידע אני צריך על מנת ללמד, והידע קוריקולרי, זה דברים שהם חושבים שהיו חסרים להם מבחינת כל ההשתלמות שהם עברו עד כה. והנושא האחרון שאני רוצה להעלות פה היום זה מה שנקרא עולמם של המורים. וזה עלה כמה פעמים במשך הדיון שלנו היום, שהמורים אמרו, אני מרגיש כאילו שאני צריך להבהיר לעצמי את העמדות, השקפת העולם האישי שלי כבן אדם, כבן אדם שיהודי, כבן אדם אוניברסלי, כבן אדם הומניסטי, מה שלא יהיה, וגם כן איך זה משפיע על ההוראה שלי. והייתה אמרה כזאת שלזה אנחנו לא מקדישים מספיק זמן. להבהיר לעצמנו מה אנחנו חושבים, מהם העמדות שלי. ומכל המחקרים שאני מכיר, גם בארץ וגם בחוץ לארץ, אי אפשר להסתיר את העמדות האישיות של המורה כלפי התלמידים. זה תמיד עולה. זאת אומרת, וככל שאנחנו מודעים לכך, זה רק יכול לעזור לנו להבין מה אני מלמד. איך? מאיפה אני מגיע? מהי הגישה ההרמנויטית שלי? כאשר אני לוקח איזשהו טקסט תנ"כי, איך אני מתייחס לטקסט הזה? מבחינת הגישה הרגשית שלי, מבחינת ההרמנויטית שלי, איזה כלים הרמנויטיים אני משתמש בהם כאשר אני קורא אותם? ג',
מבחינת השקפת העולם שלי, מה אני רוצה, מה אני חושב על חינוך, הכוח של חינוך, מה אני מצפה יתרחש אצל התלמידים, מה אני רוצה שיתרחש אצל התלמידים שלי. ואחרון, האמונה שלי כמורה על כוחו של חינוך. אנחנו חייבים להפעיל את כל זה. אנחנו חייבים לתת למורים את ההזדמנות לחשוב בצורה רציונלית, בצורה שיטתית, מה הם העמדות שלהם. בגלל שבלי זה, הכל יוצא תוך כדי, ואף אחד פה לא לוקח את הזמן לבדוק מה בעצם קורה לי בתור בן אדם. איך אני קורא את הטקסט, ואיך זה עובר הלאה למורים, לתלמידים שאני מלמד אותם. כל זה קשור לערכים, הכל זה קשור לעמדות דתיות, כל זה קשור עולה בכל מה שקשור לסוגיות תיאולוגיות שעולות וכולי וכולי, להיסטוריה וכולי. עכשיו, אני רוצה לסיים ולהגיד שמורי פרופסור משה גרינברג כתב מאמר נפלא לפני כמה שנים, כאשר הוא ניסה להשוות בין תפקידו של מורה למקרא בבית ספר תיכון כאן בארץ, ממלכתי, לבין תפקידו של מרצה באוניברסיטה בחוג למקרא. והוא אמר שזה שני דברים שונים לחלוטין. זה פשוט שני תפקידים שונים. כאשר בסופו של דבר גרינברג טוען שמה שדרוש ממורה זה הרבה יותר קשה בכל מיני מישורים, בגלל שהמורה למקרא חייב לחנך, הוא חייב להתייחס לנושאים ערכיים, הוא חייב לחשוף את העמדות האישיות שלו, הוא לא יכול להסתיר את זה, הוא לא סתם יכול להביא ידע בפני התלמידים שלו ולקוות שהם יקלטו את זה כמו שהוא רוצה ומתכוון, אלא המורה פה נמצא בתפקיד מרכזי, והעול שהוא צריך לשאת והאחריות שמוטלת עליו היא אחריות גדולה מאוד. ולכן אני חייב לסיים בזה שאני מתוך הדיון היום ומתוך קריאה של השאלונים שאני עיינתי בהם, אני יוצא מזה מאוד אמביוולנטי מבחינה זו שאני פגשתי היום קבוצת מורים מאוד מוכשרת ומאוד אכפת להם וכולי. מצד שני, הם מביאים הרבה דאגות רציניות מאוד לגבי עתידו של הוראת לימודי התרבות היהודית בחינוך הממלכתי. תודה רבה. תודה רבה. כששמעתי את דבריו של דוקטור דיצ'ר, נזכרתי ששכחתי לומר קודם מדוע חשוב בעיניי שתוכניות הלימודים נקראות פרשת השבוע שלי או אני ישראלי, הן חשובות בגלל האני הזה. בגלל הזיקה האישית, ונדמה לי שדוקטור דיצ'ר מלמד אותנו שישנה חשיבות גם לגיבוש זהותו האישית של המורה, גם כאדם וגם כמחנך, ולחלחול שלה אל זהותו האישית ואל בנייתו של התלמיד. אני מזמין את דוקטור יושבה בן טוב ממכללת סמינר הקיבוצים בתל אביב, שישבה בקבוצת הדיון והעבודה של מטה משרד החינוך. אני יושבת בצד ומתפללת הנני העני ממעש, כי באתי לא למסור לכם את דבריי ולא את מחשבותיי, אלא את מחשבותיה של קבוצה מאוד איכותית, יש לומר, של מפקחים במשרד החינוך, של מטה משרד החינוך שעוסק ביישום של דוח ועדת שינר, שהונחתה להפליא בידיה של שירה שטייניץ, ואני מקווה שאני אמסור את דבריהם כלשונם וההתנצלות מראש אם לא עסקים. שלוש שאלות נשאלו אנשי מטה משרד החינוך. השאלה הראשונה נגעה למה השתנה במהלך השנים האחרונות מבחינת מעמדם של לימודי התרבות היהודית במקצוע עליו הנך מופקד, או במילים אחרות, מה התקדם ואיך התקדם. שאלה שנייה עסקה במכשלות העומדות בפני קידום לימודי התרבות היהודית במקצוע עליו הנך מופקד, ושאלה שלישית,
מהן השאיפות שלך לקידום הפעילות מבחינת לימודי התרבות היהודית? מה תעשה וכיצד ניתן יהיה להשיג זאת? אני אתמקד בעיקר בשתי השאלות הראשונות, כי השאלה השלישית לא דנו בה בהרחבה בפורום מפאת קוצר הזמן, וכן השאלונים שהיו בידי, לא כל מקצוע באופן טבעי יש לו את הדרישות שלו, לא כך לימודי גיאוגרפיה ולימודי ארץ ישראל כמו לימודי ספרות ותנ"ך. והדברים הספציפיים הם לא מענייננו כאן. אז נפתח בחדשות הטובות. דוח ועדת שנער גרם בראש ובראשונה לשינוי בשיח הציבורי. כמו שהמשורר אומר, הייתה רוח אחרת, גב הוא פני השמיים. כי פתאום בבתי הספר המנהלים, המורים התחילו לדבר, וגם ועדי ההורים בכמה בתי ספר העלו דרישות לעסוק בעניין הזה. כתוצאה מהעובדה שהדוח היה בשטח, חלו כמה תופעות חיוביות. קודם כל, ארגון מחדש של מקצועות שונים. דוגמה, בלימודי ההיסטוריה היו לומדים לחוד היסטוריה יהודית ולחוד היסטוריה כללית, או כמו שהתבטא המפקח בנושא, שנה אחת היו לומדים על גרמניה הנאצית, ובשנה לאחר מכן היו לומדים על השואה. הדבר שחל בעקבות דוח ועדת שנער, זה היה שילוב של שתי ההיסטוריות להיסטוריה אחת. הדבר הנוסף שקרה בעקבות הדוח זה הרבה תוכניות לימודים חדשות. המשתתפים פרטו מהן תוכניות הלימודים החדשות. אני לא אפרט את הכל, אבל אני אתן לכם לדוגמה מהשטח שאני קרובה אליו מאוד, והוא הספרות. יצא בשנת 2000 תוכנית לימודים חדשה, והתוכנית הזאת קרובה מאוד לדברים שדובר בהם בדוח ועדת שנער. אני אתן דוגמה. בתוכניות הקודמות היה פתיחות רבה, כמעט ולא היה חובה. בתוכנית החדשה, בתוכנית השירה למשל, אז יש חובה בשירת ימי הביניים, יש חובה להכיר את ביאליק, ויש חובה לבחור לפחות דוגמה מצומצמת מצ'רניחובסקי ומאורי צבי גרינברג ומאלתרמן ומלאה גולדברג ומרחל ומארז ביטון ומיהודה עמיחי וכולי וכולי. כלומר, יש איזושהי שאיפה ליצור שפה משותפת שהתלמידים יוכלו לדבר בה. כרגע נמצא ש יש כמובן חובה ללמוד את סיפורי עגנון, ויש כרגע בחטיבת הביניים מנסים גם כן להכניס את ביאליק ואת עגנון ואת צ'רניחובסקי כחובה. עד עכשיו בתוכנית חטיבת הביניים הכל היה פתוח, ומורה היה יכול לעשות איזה קומבינציות שהוא רוצה לעשות. הדבר הנוסף, יוצאים עיתונים ועלונים. נוספו תוכניות המדגישות את הבינתחומיות, ונכנסו
לבית הספר יותר שעות מהקצאה של משרד החינוך. התחילו לכתוב בבתי ספר התיכוניים עבודות גמר ובחינות בגרות על נושאים שקרובים לוועדת שידר. יש פרויקטים כגון סופר אורח, נדמה לי מ-1998, יכול להיות שאני טועה בשנה, שסופר עוד יהודה עמיחי עוד הספיק לבוא לבתי הספר, נתן יונתן עוד הספיק לבוא לבתי הספר. יש פרויקט שנקרא חוקרים צעירים, ששם בעזרת מנחים מבחוץ התלמידים חוקרים שאלות בקשר לעברם. יש בחטיבת הביניים תוכנית חדשה של 100 מושגים שצריך להיבחן עליהם, ויש שעה שהוקצתה בתוכנית הלימודים, נדמה לי שהשם השעה זה למורשת, והיא מביאה ליותר עשייה. כותבים דרשות בר מצווה, מנסים עכשיו במסגרת של תוכנית חדשה לחטיבת הביניים תחת הכותרת תרבות ישראל, לשלב תורה שבעל פה ומחשבת ישראל. במוסיקה, באומנות, במחול ובקולנוע התפתחה תפיסת עולם של אשכול, של אשכולות שעוסקים בקשר עם היהדות. והעיקר מבחינתי שישנם אזורים של שיתוף פעולה בין המפמ"רים. יש הכשרת מורים לתוכניות MA חדשות, יש התוכנית של רביבים ואופקים וכולי. גם בהשתלמויות מורים יש תוכניות חדשות. דגש רב על לוח השנה העברית וציון מיוחד למקום שנקרא בית יציב, שמקיים לא רק השתלמויות מורים אלא גם קורסים משותפים לתנ"ך ולספרות, קורסים של מורים מובילים, מקום מאוד יציב לבוא אליו, והיו שם 27 השתלמויות של מטה שינר וקרמניצר בלבד. אז אם זה כל כך טוב, אז מה העניין? תראו, יש קושי. והקושי, אין לי כמעט צורך לחזור על הקשיים שעלו במטה המפקחים, מפני ששמעתי את המורים מהשטח חוזרים פחות או יותר על אותם קשיים. קודם כל, שמעתי ממישהו אמירה מאוד יפה. הוא אמר, פחדתי לבוא לבית ספר. לא ידעתי איך המנהל יקבל, מה אני רוצה לעשות, להחזיר אותו בתשובה. והופתעתי לגלות שהמנהל קיבל אותי, המנהל כשם ייצוגי, כן? בסבר פנים יפות ובשמחה. ואז שאלתי את עצמי מה קרה כאן, והבנתי שהתפיסות הקודמות שלי היו המכשלה. כשאני בא לבית ספר, אני לא בא איזה טאבולה רסה, אני נושא איתי את המחשבות שלי של איך יקבלו אותי המנהלים שאני באה עליהם והמורים שאני באה עליהם וכולי. אז אם לעשות אקסטרפולציה של המשפט הזה,
זאת אולי הזמן ללכת ולבדוק את עצמנו המורים, איך אנחנו, עם איזה השקפות עולם מוקדמות אנחנו באים, איך אנחנו מדמיינים שהתלמידים שלנו יקבלו אותנו. עלתה עוד מחשבה, אולי כדאי היה לגבש אידיאולוגיה ישראלית שכולנו מחויבים לה, ולגשר על הפער של הדיכוטומיה הזאת בין יהדות לבין ישראליות. לשאול את עצמנו מה אנחנו חייבים בתוך חברה ריבונית. מהי זהותנו שאנחנו צריכים לחשוב מחדש, מה זה מחייב אותנו שזהותנו היא זהות יהודית. אבל עלו גם הרבה דברים מעשיים. ואתם יודעים, במחקר יש מושג של פחד הפיזיקה, של אתה רוצה להיות מדעי גם במקצועות שהם אינם מדעיים, כדי להיראות שמה שאתה מלמד הוא בעל חשיבות. והרבה מהקבוצה שלנו הדגישו את התחושה של המורה שאיננו יכול ללמד משהו שהוא אינו בקיא בו, מהפחד שהוא ישאל שאלות בכיתה ושהוא לא ידע מה לענות עליהם. חוץ מזה, המורה גם לא מרגיש את עצמו כיצד הוא, הדברים שהוא מלמד קשורים לדברים שנלמדו לפני שנה, ומכינים את הדברים שילמדו בעוד שנה. ועלה צורך ברור מאוד לעשות תוכנית ספירלית מהגן ועד התיכון, שתחזור שוב ושוב בספירלה, בהרחבה מסוימת, בשינוי הדגשים של אותם הדברים שאנחנו חושבים שהיינו רוצים להקנות אותם לתלמידינו. עלו גם מצוקות מקומיות. למשל, הידעתם שספרות לא תמיד נחשבת, ספרות עברית לא תמיד נחשבת כחלק ממקצועות היהדות, דבר שהוא פשוט לא יעלה על הדעת, כן? אתם יודעים שהחינוך מלא בדברים שלא יעלו על הדעת, כן? לא יעלה על הדעת לא ללמוד את זה, ולא יעלה על הדעת לא ללמוד את זה. אבל את זה אני אומרת בשיא המחויבות האישית הפרטית שלי, שתוכנית לימודים שלא תעסוק בקאנון של הספרות העברית תחמיץ משהו מאוד מאוד חשוב ביהדות. אבל מאוד מאוד קשה לעסוק בקאנון של הספרות העברית בלי שיהיו לי אסוציאציות לאחורנית. אני התחלתי בדברים שלי שאני לא ישבתי והתפללתי הנני העני ממעש, ואני מזמינה אתכם להיכנס לחדר מורים שאינו מבקר בבית הכנסת בימים נוראים, ולומר הנני העני ממעש, ולא לקבל שום תגובה חזרה. ללמוד ספרות עברית בלי המקרא, בלי חז"ל,
בלי האסוציאציות שמעורר סידור התפילה, כמו שאמרנו שם, איך אפשר ללמוד את יהודה עמיחי בלי סידור התפילה, כן? זה פשוט לא מתקבל על הדעת. עכשיו, יש בעיות מעשיות מאוד. יש סופרמרקט של מקצועות בחירה, ותלמידים לא בוחרים מקצועות של... ותלמידים לא בוחרים... טוב, אז בנקודות. תלמידים לא בוחרים מקצועות הומניסטיים. תלמידים לא בוחרים מקצועות הומניסטיים בתיכון, תלמידים לא בוחרים מקצועות הומניסטיים באוניברסיטה. באוניברסיטת תל אביב, החוג למקרא נפתח לפני שנתיים עם 8 סטודנטים. יש מספר שעות מצומצם שהולך ומצטמצם בכל פיצוץ, אמרו את זה הדוברים לפניי. אין נגישות לספרים. הספריות דלות והספרים מאוד יקרים. אנחנו עם ספר שמחנך ילדים עם טלוויזיה. יש מצוקה גדולה של לימודי תנ"ך בארץ. אני לא צריכה לדבר איתכם על המרכזיות של התנ"ך ועל כמה התנ"ך משנה לשנה נעשה פחות ופחות נגיש לילדים שלנו. ויש קושי בארגון הוראה רב תחומית. אנחנו צריכים גם להכשיר את המורים, ואנחנו חייבים להכשיר גם את המנהלים. ועדת דוברת בפתח, יותר ויותר סמכויות יוענקו לבתי הספר, ובין השיח שלנו יהיה הרבה פעמים המנהל, והוא צריך להיות בצד שלנו. ואחרון חביב, לא, שני אחרונים חביבים, אחד אחרון ואחד חביב. ישנם מקצועות שהם מקצועות חובה, תנ"ך, ספרות והיסטוריה. ישנם מקצועות שהם מקצועות בחירה, לימודי ארץ ישראל, מחשבת וכולי. וכך יכול לי, בבית הספר התיכון אני מתכוונת, וכך יכול להיות שתלמיד יגמור בית ספר תיכון בלי שהוא יתקרב בכלל ללימודי מחשבת ישראל או תורה שבעל פה או לימודי ארץ ישראל. מה אפשר לעשות עם זה? וזה האחרון, מילה אחת. התלמידים יודעים שמה שחשוב זה מה שניגשים עליו לבחינות הבגרות. זה מתחיל באוי, אבל בסופו של דבר זה הולך ומתפתח עם הזמן. יכול להיות שמה שצריך לתת זה מקצוע אינטרדיסציפלינרי שיהיה חובת לימודים על כל תלמידי החינוך הממלכתי שבו אנחנו עוסקים במקרה שלנו, והוא יפגיש עם תלמידים עם חלק מהדברים שהם צריכים להיפגש בם. אני מוכן להגיד משפט לסיום. אני שנים עוסקת בהכשרת מורים. איזה כיף למצוא פה תלמידים שלי. תודה רבה. זה היה גם אחרון וגם חביב. אני מזמין את אורי בן צבי ממיתר, המכללה ליהדות כתרבות בירושלים, לדבר על קבוצת הדיון והעבודה של יוזמות החברה האזרחית. בבקשה. בניגוד לקודמיי, אני חש שאני ניצב פה כעת, עכשיו, ניצבים איתי, מאחרי גבי, עוד
20-25 נציגים של ארגונים, כולם דתניים, כולם יודעים, כולם בעלי אג'נדות, ואוי לי אם לא אומר ואבטא את דעתם או דבריהם ואנסה לעשות את המיטב. אני בעצם מייצג פה, יותם התחיל נתון מאוד מעניין, 71% שהביעו בחינוך היסודי את צביעות רצונם הבינונית או הרבה מעבודתם של הארגונים. ובכן, אני מייצג פה לצורך בשעה בדקות הקרובות את אותם 71 שמלאכתם אכן רצויה ונעשית על ידי פורום של כנראה מייקה ספר, כנראה 50 ארגונים שעובדים כמו צצו בעשור האחרון ועוסקים במגוון גדול של תחומים בתחום החינוך, הזהות, תפיסת העולם היהודית. אני מוכרח לומר דבר מאוד מאוד מרכזי שהוא משותף לאותו מקבץ שנאסף גם היום אבל גם במקומות שונים קודמים, החל מארגונים בעלי צביון מסורתי דתי, המשך בארגונים בעלי תפיסות ליברליות דתיות מתקדמות, וכלה בארגונים בעלי אופי חילוני מי יותר ומי פחות מובהק. יש מטבע אחד, מטבע אחת, שהיא מחנה משותף שהיא תחזור כחוט השני בדבריי, וחשוב מאוד להדגיש אותה בראשית הדברים. יש פה אנרגיה עצומה של מוכנות, של דבקות, של הסכמה שזה. עכשיו אני לא אגדיר מה זה הזה, כי פה אולי יש ניואנסים, אבל הזה הוא הכי חשוב. זה הכי חשוב. כי הזה, אנחנו פה הרי באכסניה שעוסקת בערב הזה בנושא יהדות, הזה זה מה שבונה את העני, זה מה שמחבר את העני לחבריי, למבנה הבית ספרי, לסביבה שלי, לארץ שלי, לנופים שלי, לשפה שלי, הזה, הכל, הוא בעצם איזושהי הגדרה מרחיבה שמישהו מוכן, ולא פעם גנלה בחלק מהדברים שעלו, מיוחד בדברים של יותם, אבל הוא ששיקף את דברי המשתתפים, אם את הזה הזה מחפיפים או מכניסים, ולא קוראים לו זה, ולא קוראים לו משהו דיציפלינרי, זה כן, זה היסטוריה, וזה זה תלמוד, וזה זה זה, וזה זה זה, אלא הכל נכנס תחת מטריה אחת, שכן, קוראים לה יהדות, פתאום הכל מקבל משמעות אחרת. כמעט משמעות ברנרית, קלאסית, הסופר שאמר לפני 90 שנים, שבעצם כל מה שאנחנו עושים מרצוננו החופשי זאת יהדות. ותחשבו על המושג הזה, ופה יש עם אנשי חינוך. אם אתה בא לבית הספר ומשוחח עם המנהל, משוחח עם המורים, ונקודת המבט היא שפה בית הספר הוא בית היוצר בהי הידיעה לעולם של יהדות, אתה חש אם במיד ואם בהמשך באיזושהי תובנה שנופלת, באיזושהי הבנה, וואו, אני קראתי לזה ככה וככה וככה, אבל אולי באמת הכל הוא יהדות, ואולי בשלב מתקדם יותר, וזה בעצם אני, וזה בעצם שלי, ובעצם אני בעל הבית. ויש כאן איזשהו שימוש טרמינולוגי, שהוא כמובן הרבה הרבה יותר מזה, שנדמה לי קיבלנו את המסר הזה גם בדוח ועדת שנער, שחוגגת 10 שנים, אבל הייתי אומר, צמח בדרכים שונות, עם מגוון מרתק ביותר של צבעים, בעבודה הבאמת מרשימה מאוד שנוצרה בעשור האחרון בקרב הארגונים. עכשיו צריך להבין, מעבר לאנרגיה, הארגונים הם מצבור היום
אולי הגדול ביותר, המרשים ביותר, האנרגטי ביותר, ליצירה תודעתית בנושאים שאנחנו מדברים עליהם, שקשורה למגוון מאוד רחב, זהות יהודית, דמוקרטיה, נושאי מעמד האישה, נושאים של צדק חברתי, הנושא הקהילתי. יש בארגונים נאספו, או אנשים שיצאו מהאקדמיה, אנשים שחשו שהאקדמיה לא נותנת מענים, אנשים שבגרו את המערכת החינוכי ורוצים לתת את הביטוי האישית שלהם. והאנרגיות האלה מובילות לתוצאות מרשימות ביותר. ובפרדוקס ניתן לומר שככל שחלפו השנים ומעורבות המשרד הלכה ופחתה ופחתה ושקעה, כך בפרספקטיבה של 10 שנים, ואני 10 שנים לפחות מלווה את התהליך, יכול לומר שהאנרגיה והמודעות והתוכניות והכשרת אנשים והתחושה שזה בנפשנו ושזה מה שחשוב הולכת וגדלה ותופחת, ואין היום בכלל במובן הזה הנהדרת הגדולה שאיננה פה, שאם הייתה יושבת פה הייתי אומר לה, אליזה, הממסד בעת, אבל אנחנו אימצנו, ואנחנו ההוכחה, ואני פה, אנחנו זה כמובן הקולקטיב כאן, אבל אני כאן מתגדר לארגונים, אנחנו, האוונגרד הזה, הוא ההוכחה שהדוח שלך, שהמסר שלך, נוחל הצלחה. עד כמה, אפשר כמובן הרבה יותר, ואני אומר על זה כמה מילים בהמשך. כאמור, דוח שנער, ואני רוצה פה לצטט יהודי יקר שיושב פה, שהוא אולי אחד האחראים לזה שחלק מאיתנו עדיין נושמים ובועטים וצועקים, לתת ציון לשבח לדוד או מי שמייצג דודים טובים מעבר לים, מוריס גולדשטיין, שאמר לפני כמה ימים באיזשהו מפגש שקיימנו במערכת חינוכית, בעצם העשור האחרון הוכיח שאנחנו, קרי, אתם, קרי, העמותות, הארגונים, היה הרוח החיה ביישום דוח ועדת שנער. במפגש שקיימנו היום, וכשכאמור היה כבר מפגש שני, ומן הסתם אני יכול להעיד שיש המון המון מפגשים שהם גם לא פורמליסטיים, בינינו או בין חלקים מאיתנו, עלתה ביקורת מאוד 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 קשה על משרד החינוך. יש אי קורלציה משוות בין המשאב היוצר האנושי שישנו פה מתחת ליד, ובין האפתיות ובין המוכנות לנצל אותו, שכאמור בפרספקטיבה של עשור הולכת ופוחתת ופוחתת. התחושה היא שהצמרת של משרד החינוך או מעצבי המדיניות במשרד החינוך מדברים או רוממות המורשת או הזהות היהודית בגרונם, אולם כשמתבקשים להתמודד עם השאלות האלה בשטח, תחו עיניהם. אני אומר בפירוש, תחו עיניהם לראות. כי ממשל נבון, אם היה פיקח, היה מבין שתחת ידיו, אולי גם בעידודו בכובעים שונים, צמחו כל אותם פירות שרק תן להם את היכולות, והם בפנים, הם ממילא בפנים. אבל הזעקות והניסיונות הם, אני מוכרח לומר, ואני חושב שזה משותף לכל המשתתפים, הם מאוד פתטיים, וחלק גדול מהמשתתפים ציינו את הדוגמה של 100 מושגים שלכולנו, אפילו אם יש הסכמה לגבי חשיבות, יש ביקורת קשה, זה עלה בכמה וכמה מהמשתתפים, ביקורת על, אני רק אציין דוגמה, איתן מיטלי סיפר דוגמה, פשוט דוגמה אחת מיני רבות שכולנו עדים להם. ישבנו, בנינו, אנחנו טלי, בנינו תוכנית לימודים, בשותפות עם הסוכנות היהודית. קרי, כלומר, אם אנחנו קצת אולי לא לגיטימיים, מי לכם הסוכנות? מיינסטרים.
קיבלנו דחייה מוחלטת מהמועצה הפדגוגית, לא קשר. לא קשר. אנחנו לא עובדים עם ארגונים. מספר לנו איתן, אבל עכשיו, רק לאחרונה, ראיתי תוכנית לימודים של גוף שנקרא, כן, איתים, של הרב פרבר, לא בדיוק יודע מה, אבל משהו בעל אוריינטציה אורתודוקסית מובהקת, שהטענה של אין, אנחנו עובדים עם גורמים מבחוץ, לא תקפה. והתחושה שעלתה במפגש המשותף היא שישנה התנכלות והתנכרות ממושכת של הממסד של משרד החינוך כלפי היושבים פה, כלפי הפנומן הזה של הארגונים, שהוא אחד התולדות שהתפתחו בעשור האחרון כתוצאה בעיקרית של דוח ועדת שנהר. אם זה לא די, אני אתן דוגמה אחרת. איך היה יכול להיות אלמלא, או אם היה שיתוף פעולה? סיפרה לנו הדר מיכלד. אני עובדת ב-330 בתי ספר ורואה ברכה בעמלי. כלומר, רוצים אותנו, אנחנו מקובלים, אנחנו בני בית, טוב לנו. ואז שאלנו, איך משרד החינוך קנה את התוכנית שלנו ומממן אותה ב-330 בתי ספר? הנה לכם המפתח. עכשיו, אני לא אכנס פה, גם בתוכנו, בתוך הארגונים, יש לא מעט מתחים, אבל למי שלא יודע, אני שמייצג את מיתר, שהיא מכללה לתרבות, שהיא מכללה בעלת הגדרה מובהקת, יהודית, מקף חילונית, לא יכול לצפות לאיזשהו ישועה כזאת ממשרד החינוך. חלד, כדוגמה לצורך הדברים, הוא קשר. משום שזאתי האוריינטציה, וזאת אוריינטציה אורתודוקסית, נאורה, פתוחה, מקובלת, כי הרי כזכור, מדובר על עבודה בבתי הספר הממלכתיים. והדוגמה הזאת היא הנותנת, התחושה הזאת הקשה מאוד של תסכול, שיש פה אנרגיות, יכולות, תוכניות, מבוזבזות בעיני הרשות. מאידך, התחושה של רבים מאיתנו, ואני הראשון לציין את זה, שאנחנו יורדים לשדה. ואין זה משנה כמעט עם מה. ובאים מתוך סבלנות, מתוך מוכנות, לדבר על זהות, על מקרא, על ספרות, על יהדות כפנומן של תרבות. אני מוכרח להגיע לכם בבידוי אישי. אני נפגשתי בעשור האחרון 170 מנהלים או חדרי מורים כדי להיכנס. אני יכול לצפור בפחות מאצבעות של שתי ידיים את המקומות שבהם קיבלתי כתף קרה. אני חושב שיש שותף לכל מי שישב היום, שהמוכנות של רמת השטח, קרי מנהלים, בתי ספר, להיפתח, לקבל, להזמין, להיות שותפים, בכל מיני מובנים, בכל מיני דרגות, מורים, תלמידים, יציאה החוצה, באים לתוך בית הספר, יש כל מיני מודלים. אבל רמת הפתיחות היא בעצם ההוכחה, לפחות למי שבאמת מחטט את רגליו בשטח, השטח רעב, השטח רוצה, הוא רק רוצה. תנו שעות, תנו יכולות, תנו אמצעים. ולכן הדיסוננס הזה עוד מקצין, משום שבעצם אנחנו אומרים, ואני תכף אומר גם, אנחנו ניסחנו איזשהו אמירות מאוד דפיניטיביות, אתם שם, שטוענים שאתם יודעים מה שאתם בעצם לא יודעים. אתם אינכם מכירים את השטח. ואני, אם אני מדבר בשם ניסיון של 170, חשבו כמה יש פה, כמה בתי ספר, מדובר בעצם לדעתי כמעט ורוב מערכת החינוכית, הארגונים ששותפים ליוזמה הזאת מגיעים אליהם, מגיעים לשיח ישיר או עקיף. ובאים, יושבים נציגי הממסד, ואתם אומרים, אתם לא רלוונטיים. יש לנו אמירה חד משמעית של יושב ראש המזכירות הפדגוגית. מהרגע הראשון שנכנס לתפקידו, הארגונים, קרי, אנחנו, העוסקים בנושאי זהות יהודית, הם נטל, יש לנטרלם ולנתקל מכל השפעה.
ומעורבות בבית הספר. הוא נאמן לדרכו, או דרכו של המשרד או השרה, לא חשוב כאן, זאתי בעצם המדיניות. עכשיו, אני אתן עוד, לפני שאני אעבור לדברים מאוד פרקטיים, אני אתן רק נתון אחד שהוא מדהים. אנחנו, במקובץ, וזה נתון שהופיע בספרון של קרן פוזן מלפני שלוש שנים, הארגונים הביאו למערכת החינוך הפורמלית בנושאים האלה 89 מיליון שקלים ממוריס גולדשטיין ודומיו. מדינת ישראל השקיעה בתקופה הזאת 19,800,000. כלומר, עוד היבט, יש פה בזבוז משווע, לא רק של הכוחות, האנרגיות, התוכניות, אלא של היכולת להביא משם, להתחבר לשם, לבחוץ, וזה נושא שעלה לא מעט אצלנו, הקשר, הייתה גם נציגת הסוכנות, הקשר עם גורמים בחוץ, החשיבות שבעבודה עם היהודים עם בחוץ לארץ, הייתה קריאה להקים גם, לחבר בין הקרנות שאני משוכנע שמאוד מתוסכלות לבין הארגונים, כדי להקים כל צעקה. ופה אני מגיע לשלוש הזעקות, יש לי עוד 5 דקות? כן. לשלוש הצעקות שניסחנו על דעת כל המשתתפים. זעקה ראשונה. הארגונים חרדים לדמותה של מדינת ישראל, לשפה, לערכים, לדמותה המוסרית, לדמות המורה והתלמיד ולמצבה של היהדות. הארגונים מייצגים את המחנה המשותף הרחב ביותר של ידיעת יהדות ואהבתה. אני חוזר, ידיעת יהדות ואהבתה. משותף לכולנו. אנחנו יודעים יהדות, אנחנו אוהבים אותה, ועם המטבע הזה אני לא נתקלתי עוד בשום דלת שהייתה נעולה. למעט דלת מסוימת ברחוב שם, בשלום, כן. משותפת לכולנו זיקה לערכים הומניסטיים, למחויבות חברתית, לידע של מורשת ישראל. זאתי זעקה, אולי זאת הצהרה, זו דקלרציה, זעקה שנייה שהיא יותר אופרטיבית. הארגונים זקוקים לכל משותף שיביע את האנרגיה הצורה בתוכם. ופה הייתה פנייה, אין צורך ליצור משהו שקיים, פנייה לארגון פנים, שגם שותף פה לארגון וכולנו מכירים אותו, דרושה, נחוצה, מנהיגות הובלה יותר אסרטיבית, יותר ברורה כלפי מה? דרושה יצירת שדולה פוליטית. דרושה יצירה של שדולה פוליטית שתשמע, הפוליטיקה לא יודעת מה יושב פה. לא מודעת לזה. גם התקשורת לא. התקשורת לא מכירה אותנו. וגם הדוגמאות, יערה ברון ניהלה את הדיון, היא ציינה פה ושם, הן כל כך מועטות, כי אנחנו לא יצרני שעוריות, אנחנו לא בונים, לא עומדים, אנחנו עוסקים בחינוך. והמעט שיודעים או שנכתב עלינו, הוא נורא ואיום, אבל פה צריך לומר בגלוי, הוא חלק מזה באשמתנו. דרושה אם כך שדולה פוליטית שלנו, של הארגונים, דרושה שדולה תקשורתית, דרושה שדולה שלטונית. כלומר, מי שמסתובב והולך במקומות שונים, ונאמר פה אחד המשתתפים שהמפתח הוא, נדמה לי שאתה ציינת, שהמפתח הוא בעצם בהחלטות שלטוניות, גם השלטון יודע מעט מאוד, מעט מדי, אם בכלל, על מה שקורה. במובן הזה הצורך הוא לקבלת לגיטימציה, להפסקת הקיפוח של הארגונים, הוא בא תרעומת קשה מאוד על כך שמדברים על זהות יהודית, וכמעט באוטומטית הדברים הולכים לצד, לכיוון מסוים, ודי לציין שרק היום, כלומר מחר, כלומר מחרתיים, מונחות על השולחן, יתקן אותי מייקר אם אני טועה, 120 מיליון שקלים, בנושא של זהות יהודית, ואנחנו עכשיו כמו מטורפים, עובדים כדי לשכנע את בתי הספר. תשלחו, נו, דברו איתם שכל מה שאתם עושים זה יהדות, לא רק טקס בר מצווה. משום שאנחנו משוכנעים
שהמעט הזה, הטיפין הזה, בסופו של דבר כולו יזרום לכיוון אחד, משום שאנחנו כאמור לא קשרים. אנחנו לא עוסקים בזהות יהודית. זעקה שלישית היא זעקת החינוך בבתי הספר. הארגונים מבקשים להיות שותפים לעיצוב דמותו של בית הספר, בעיקר למנהל, במיוחד עכשיו לאור ההמלצות של דוברת, שמן הסתם יהפכו את המנהל באמת לקטגוריה ובעל סמכות יותר מה שהיה פעם בעבר, לצוות המורים, ליצירת האטמוספירה והאקלים הבית ספרי, וכל המרקם של בית הספר, בהיבטים הקהילתיים שלו, משום שרובנו באים מתוך, יש לנו קצת יותר משאבי זמן לחשוב, להשקיע, יש לנו מה שנורא חשוב גם את אותם דודים שבלעדיהם איפה היינו, איפה המצב כולו היה, והדבר הזה נותן באמת את היכולת למעורבות, מעורבות, לא התערבות, מעורבות שקולה, מתחשבת, בונה, משתפת. אני משפט אחרון. דוח שנער הוא מסמך חשוב ביותר. הוא הוזנח במהלך השנים, הוא לא זכה לכבוד שראוי לו, ודי לראות כשהרשות רוצה כיצד היא מכבדת היום את דוברת, ומה היא עושה כדי שדוברת תתממש, כדי להבין עד כמה הסיפור הזה שבגינו אנחנו יושבים פה, הוא באמת היה, לא קיבל את מה שהיה מגיע לו בכל המובנים. התחושה שלנו, של הארגונים, שאף על פי כן, וציינתי את זה, דוח שנהר קיים וחי ובועט. ובין השאר גם, מישהו הביע גם, מלישי הערה, את החזון שאולי אפילו ממה שהדוח לא התכוון, יניב במהלך העשור הבא, לא רק את ההשקעה הפנימית המועצת, אולי גם שיתופי פעולה בינינו, בין הארגונים עצמם שלא היו עד היום. ותרשו לי, מחר והיום ט"ו בשבט, לסיים במדרש נפלא, שלדעתי רובנו מכירים אותו, כי אנחנו יושבים פה הרי בתוך כאלה בעלי דעה וידיעה, אבל אי אפשר שלא, אני לא יכול שלא לצטטו, לומרו, מעשה בחוני המעגל שהיה הולך בדרך, הוא פגש עיקר. נוטע עץ חרוב, שאלו, מה לך נוטע עץ חרוב שפירותיו לא בימיך? ענה, באתי לארץ, מצאתיה, עם חרובים, מוטל עליי להשאירה לבניי. ובמסר הזה אני רוצה לומר דבר כזה. זהו איזושהי אמירה שראויה כמוטו בעצם להיות בכל סוג של חינוך. אנחנו באנו לארץ מצענוע, קדושה בחינוך, וקודמיי הם חלק מהארגונים, ואנחנו וכולנו פה הם חלק מאותו חינוך שאנחנו קיבלנו, ומוטל עלינו להשאיר אותה לתלמידינו. ובצמצום של המשל, של המדרש, אומר, אנחנו, הארגונים, זה הסקטור שאני מייצג פה, אנחנו הארגונים משולים כאן, אנחנו הארגונים ובתי הספר משולים כאן אולי לחוני, שיש, שיודע, שהוא בעל הדעה. אנחנו משולים אולי גם לחרוב שנמצא, וזאת היא התורה וזאת התוכניות, אבל האם יש לנו עיקר, אותו עיקר שיקבל ויתה וישמור ויגדל ויביא את האמצעים ויביא את המים ויביא את הזבל? על זה מוטל סימן שאלה, ומכאן גם הקריאה, הזעקה, ואני מדגיש את זה בפעם האחרונה, הזעקה של הארגונים, תנו. תודה רבה. יש לנו זמן לשאלות או הערות שלכם. ערב טוב, שמי ניצה אלבר, אני מנהלת בית ספר מענית, בית ספר יסודי בבאר שבע. הערה ראשונה מן הסוף, דוקטור דיכטר דיבר על ההרמנויטיקה, ואתה מייצג הארגונים, סליחה שלא זוכר את השם, אורי בן צבי, דיברת על באמת הצגת את כל הארגונים. אני מוכרחה לומר שאם יש לי הסתייגויות מן יש לי הרבה, אני רואה הרבה ברכה בארגונים המקצועיים והאיכותיים. יחד עם זה, אם יש לי הסתייגות, אם מפני שהרבה פעמים בתי הספר והמורים הופכים להיות צרכנים
ללא שיפוט, ומכל הבא ליד, בלי הרמנויטיקה, מה זה אומר לי, איזה תפיסת עולם אני רוצה להביא מן הארגונים האלה, ואני חושבת שזה אחת הסכנות מניסיוני הדי רב, זו אחת הסכנות, מה גם שחלקם עם תקציב וחלקם בלי תקציב, אז גם זה הופך להיות גורם, ואוקיי, ואם אפשר לקבל, אז ניקח מבלי השיפוט והבקרה הזה, של האם זה תואם את תפיסת העולם שלי, בבית ספר ממלכתי, כאדם חילוני. אני דווקא כאדם חילוני בבית ספר ממלכתי, שמאוד מאוד מחובר לדוח שנהר, ומחוברת, ומאוד מאוד בעד החיוניות של החינוך היהודי בבית הספר הממלכתי, אני רוצה לומר שדווקא בתקופה הזאת, באמת, הזכירו טלוויזיה ולא טלוויזיה, בפוסט מודרניזם שאין אמיתות מוחלטות, ואין דבר שהוא הדבר הנכון, והכל אפשרי והכל נכון, אני חושבת, ולא אני יצרתי את ה... חייבים להיצמד למה שנקרא רלטיביזם קהילתי. והרלטיביזם, כי אחרת אי אפשר לגבש זהות. שום זהות לא יכולה להתגבש בקאוס הזה של האינסוף. וכאן יתרשו לי לקחת מהגול הגדול ניטשה, שבאמת הביא את המשל של הספינה שיוצאת אל האוקיינוס, וכמה טוב אנחנו עוזבים ויוצאים לאינסוף ואין גבולות ומה, הכל לפנינו. ועד מהרה מגלים כמה זה מאיים וכמה זה מפחיד. חייבים קורדינטות. והקורדינטות שלנו של גיבוש אצל התלמידים ואצל הילדים של זהות, חייבת להישען על התכנים שלנו. ויותם, כיוון שסקרת כל כך יסודי ויפה, והזכרת אותי בלי שם, אבל כמי שרצתה מאוד לדעת את החיבור של העשיות היפות אל ה... אל התוכן ואל הערך ואל המודעות שזה באמת ערך יהודי ושזה תוכן יהודי, לא הזכרת את התוכנית שאני פיתחתי בפרשת השבוע ששמה דגש גדול מאוד, לא רק על הערכים שאני רוצה להקנות כמו שוויון בין המינים וכמו שמירת החוק וכל הערכים שבדוחות שנהר וקרמניצר, אלא גם היא מאוד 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 משלבת טקסטים, טקסטים יהודיים מכוננים, בין עם המקרא, בין עם חזל, ובין עם גם עם ספרות מודרנית, גורי או עמיחי או אחרים. אני מודה לכם. השאלה היא אולי מאוד מעט דבילית. יש כאן מישהו שמוביל מדיניות ממשרד החינוך שיושב פה? יש. כן? אז אם יש מישהו... אז על מי אני צריך להסתכל? לא, אז אם יש מישהו שאני יודע, ואז אני אמשיך. כן, אוקיי. אז אני אומר את הדברים שלי בכל זאת. אני חושב שבכל זאת הייתה צריכה להיות נציגות קצת יותר נרחבת מאנשים שמובילים את המדינות במשרד. כי החלק של השטח הוא החלק החשוב. מי אני? אני ברנרד, אני סגן מנהל מקיף א' באר שבע ומדריך מחוזי לספרות במחוז הדרום. אני מבקש לחדד טיפה את מה שנאמר במסגרת של החטיבה העליונה. דוח שנהר נכשל משתי סיבות בכל מה שקשור לחטיבה העליונה. א', כי הוא לא הצליח לשכנע את האוניברסיטאות שמקצועות היהדות הם מקצועות חשובים, ולכן מקצועות האנגלית ומקצועות המדעיים, המתמטיקה, הם המקצועות הנחשבים כל עוד הם יהיו כאלה, וזה מה שיהיה. מקצועות היהדות לא ילמדו כמו שצריך בבתי הספר, ואנחנו נקבל אולי סטודנטים שיודעים לפתור אנסים באנגלית, אבל השפה שלהם תהיה שפה דלה והתרבות שלהם תהיה תרבות ריקה. זאת הסיבה הראשונה. הסיבה השנייה, שדוח שוועדת שנהר ביישום שלה נכשלה, כי הדוח הוא דוח יפה, היא שמשרד החינוך לא שם לעצמו באמת אג'נדה של קידום מקצועות היהדות. אין את זה בכלל בשום מקום, אין למקצועות האלה איזושהי תמיכה שהיא תמיכה משמעותית. אף אחד לא אומר, כל תלמיד מחויב במדינת ישראל להגביר או 5 יחידות תנ"ך או 5 יחידות ספרות או 5 יחידות מחשבת, משום שכך אנחנו רוצים שיהיה הפרצוף של החברה שלנו, וכל עוד זה לא יהיה באנג'נדה של המשרד, אלא הוא ירים דגלים אחרים,
אז כנראה שבעוד 10 שנים מקצועות כמו תנ"ך או ספרות ייעלמו פשוט, ואנחנו נקבל את הפירות שאני לא כל כך חושב שיש איזשהו מקום לאופטימיות בכל העניין הזה. ראשית, תודה למדווחים. היות ואני אמור לדבר במושב הפתיחה עוד מעט, אז אני לא אדבר, יש רק שאלה מלבד דברי הזדהות עם ברנרד ועם השאלה שלו, כי אני חושב שכאן לא כל אורך 3 הימים היו צריכים להיות חברי הנהלת משרד החינוך נוכחים. השאלה היא, אתם כל אחד בזמנו צייר איזושהי תמונת מצב של אור וצל, חצי כוס מלאה, חצי כוס ריקה. השאלה אם זה, הדיווח הזה, אם הוא לא מאוד מוטה, כי לכאן באו אנשים שיודעים את הדוח, שמתעניינים בדוח, שעוסקים ברובם, אני מתאר לי. וזה לא איזה תיאור של תמונת מצב כללית, שמה שנעשה היום בבתי הספר. יש היום כ-5,000 בתי ספר. אני לא יודע כמה בתי ספר נוכחים כאן. אז השאלה היא, האם ידוע למישהו על איזשהו סקר שעשה אולי משרד החינוך באיזו תאונת דרכים, שבדק באמת באיזו מידה יש מודעות לדוח ועדת שנהר, יש יישום של ועדת שנהר וכו' וכו'. מעל יסודי, לקדם יסודי, יש לי קצת השגות על הדברים שנאמרו לגבי הגיל הרך, מכיוון שאני חושבת שבגיל הרך נעשים דברים מאוד יפים, עוד לפני כתיבת הוצאת דוח ועדת שנהר קרמניצר, ובמיוחד לאחריה, כאשר נכתב הדוח, והוצאו חומרים יפהפיים לגני הילדים, וגננות עשו בהם שימוש נפלא ועושות. הוצאו קצת, הוצאו דברים מהקשרם, מכיוון שבדיווח שלנו היה דיווח של גננת, או שתי גננות, ולצערי אני חושבת שהוחל, כלומר הדברים שלהם הוחלו על מרבית גני הילדים בארץ, ולא כך הדבר. אני שוב אומרת, נעשית עבודה יפהפייה בגני הילדים, ואולי מכאן תצמח הטובה. יגיעו ליסודי ולעל יסודי. לא שהדרך, לא שעשינו הכל, והדרך עדיין ארוכה, אבל יש דברים נפלאים. יש מרכיב אחד שנדמה לי, יואל דומן, אני רכז תנ"ך בתיכון יד האוניברסיטה פה בירושלים. יש מרכיב אחד שנדמה לי נשכח גם פה וגם בעבר, וזה התלמידים. אני בדיוק סיימתי את הדוקטורט שלי בנושא של הוראת תנ"ך, וגיליתי לתדהמתי שגם לפני וגם אחרי פרסום הדוח לא נשאלו התלמידים מה דעתם, אלא בהקשרים שוליים בלבד. אני חושב שאנחנו צריכים לתת את הדעת ששוב ושוב אנחנו שוכחים מהתלמידים בכל הסיפור הזה. אני חושב שהם, כולנו נסכים שהם מרכיב די חשוב בכל הסיפור. דבר שני שרציתי להגיד הוא שיכול להיות שנוסף למרכיבים שכבר הוזכרו, לסיבות לכישלון, אם זה כישלון של דוח ועדת שנהר, צריך לבדוק היטב בכנות את האפשרות שפשוט יש לנו חברה צרכנית מאוד שלא מתעניינת בנושא הזה. אחד מהסקרים המעניינים שכן מצאתי במחקר שלי הוא סקר של מתבגרים הישראלים, שמסתבר שהרבה יותר ממתבגרים במקומות אחרים מעוניינים כמעט אך ורק בהצלחה אישית, חברתית וכלכלית, ולא מעוניינים באופן מיוחד בשאלות זהות. ולכן אנחנו חייבים לשאול את עצמנו אם כל המהלכים הנכונים, אם זה המצב הנתון, מה לעשות? תודה רבה.
תודה רבה. אתם מוזמנים להגיב. אין לכם... יש לי שתי תגובות קצרות. קודם כל, למורה מלמעלה מבאר שבע, שההסכמה, ישנה הסכמה בהחלט לאמירה שלך, שאנחנו, קרי, הכובע שאני פה לובש, חובש לא יכול לשמש חלופה, ואכן יש לא מעט, לא במעט מקומות מוצאים, שבעצם כשקצרה ידינו בבית הספר, אז בוא נושיט יד, יש פה מדף כזה, מדף כזה, מבחוץ נביא, היום זה, מחר זה, זה מין סופרמרקט, ובעצם אין איזשהו אג'נדה מסודרת ארגונית, ואני לא חושב שתמצאי בינינו, בין הארגונים שבאמת הם, הייתי אומר שאם יש מחנה משותף נוסף למה שמניתי, יש רצינות רבה מאוד ותחושה שאין פה קליפיות, לא נכנסים ויוצאים, אלא המבחן הוא הסבלנות, העבודה והעמקה, אבל התופעה ישנה והיא מוכרת, והיא ממש לא טובה, היא ממש לא רצויה. עוד הערה במשפט, אני חוזר שוב למאיר האחרון, שגמר את הדוקטורט בתנ"ך, ודיבר, ולא הוא יחיד, בקונן, כמו רבים מאיתנו, על מצבה של הזהות היהודית, או מצבם של לימודי היהדות, אני חוזר ומציע, שוב, בואו נשנה את הטרמינולוגיה. בואו נוציא את מה שאנחנו היום, סליחה, אני אספר אנקדוטה מהבוקר. אפרופו ההגשה הזאת שעכשיו לפתחנו, למה שנקרא ועדת הנדל, להגיש, לקבל תקציבים בנושא זהות יהודית. הבוקר דיברתי עם מנהלת בית ספר בראש העין. אין לי, אומרת. אני אומר לה, מה זאת אומרת אין לך? יש לך המון. היא אומרת, אין לי, אין לי, תוכיח. כי תראה מה, יש לי פה סמינר של בר מצווה, ויש לי, אתה יודע מה, כיוון שאמרת ספרים, אז יש לי, כך, יש לי כמה אקזיפלרים של ספרי תנך. ובכלל בראש אין במודעות שכל ספריית בית הספר, שמסתבר שיש שם 5,000, ואני לא מונה את הכימיה בפיזיקה, אלא ספרים שעוסקים ב... הוזכרו כאן סופרים עבריים, זה לא יהדות? הוזכרו ספרים שנוגעים, כמובן ספרי התלמוד, יש 5,000 ספרים שבניקוי של 700-800 ספרים אחרים, הם ספרייה של יהדות. עכשיו, אם היא לא הייתה הדברים נאמרים, היא מגישה, יש לי 500-800 ספרים, או פחות, שעניינם יהדות. והתפיסה שבאה ואומר, מדברת, אנחנו מדברים יהדות, והכל תחת כובעה של יהדות. וכמובן, זה די, זה לא די, כי האתגר הוא, ואני יכול להעיד שוב, בשבוע האחרון, אנחנו עברנו 6 סדרי ט"ו בשבט. לא רק שזה עם תלמידים, לא רק עם הורים, אלא שזה כל כך מצא חן בעיני מי שמצא חן, איזה ראש עיר ומועצת העיר שאמר, אני גם רוצה, וגם זה עשה. עכשיו, ט"ו בשבט הוא דוגמה. הוא דוגמה לקח את מה שיש, דבר אותו בצורה מרתקת. דבר אותו בצורה שנוגעת. דעשה אותו רלוונטי. דבר יהדות, דבר יהדות דרך מחשב. דבר יהדות, כדורגל. אני עוד לא שמעתי על תלמיד שכדורגל ומחשב לא מדברים אליו. תמצא, נמצא. בואו נמצא את המחבר. לא כדי להמעיט כאו זה במה שבעומק, בקליפי, לא זה הפואנטה. אני רק אומר שהשדה הוא כל כך, הוא צריך להיות שדה יצירתי, וחינוך תמיד היה שדה יצירתי. ובמובן הזה אין רק תנ"ך, תנ"ך שעומד לבדו באמת יקמול ויפול. חבר אותו, עשה אותו רלוונטי, הכנס את הממד של הביקורת, דבר על תנ"ך ותמצא את הפסוק או את הפרק שמדבר ומדבר את גוש קטיף, בלי להיכנס לפוליטיקה ואת נוער הגבעות ואת הבעיות שלי, תמצא שזה הופך לשלגר. רציתי להעיר הערה לגבי ההערה בנושא הגיל הרך. שפע לא מבטיח את האיכות, ושפע לא מבטיח את העשייה, אלה דברים שאמרתי גם בפתיחה, ואני חושבת שבמושב שלנו סוכם עליהם. הדברים שעלו בשאלונים, שמילאו כל המשתתפות בדיון, העלו בקרב 2 מפקחות, 10% מגני הילדים לא מלמדים סיפורי מקרא בגן. סיפורי מקרא הם חלק מתוכנית המסגרת של משרד החינוך שלא קשורה בכלל לדוח ועדת שנהר. אבל זאת עדות של מפקחות.
המפקחות אומרות והגננות תומכות שבחמש השנים הראשונות אחרי שגננות מסיימות את המכללה הן לא מקבלות שום הכוונה כלשהי בנושאים שקשורים לתרבות היהודית והפדגוגיה של התרבות היהודית והדידקטיקה שלה לתוך גני הילדים. יכול להיות שיש מחוזות שבהם זה נעשה אחרת, ואנחנו יודעים שכך, והצבענו על כך שיש חוסר אחידות, אבל המידע הזה עולה מתוך השאלונים שמילאו הגננות. הגננות היו אלה שהיו שותפות לדיון, השאלונים לא מולאו על ידי גננות אחרות, על ידיכם, על ידי הקבוצה, והדברים האלה בהחלט עלו. הם דברים שבהחלט מעוררים תהייה, מה קורה באמת בשטח. יש בתוך הקבוצה של הדיון היו רק אלה שמחויבים ומחויבות ומסורות לעניין בכל נימי נפשן. הן הביאו מי שיכול היה להיכנס לחדר, היה רואה עדויות מצולמות ואלבומים של עשייה נהדרת ונפלאה שנעשית. אבל הם בעצם קצה של המערכת החינוכית, והן לא מקבלות הרבה תמיכה מוסדית ומערכתית, ואילו היו רוצים לקחת את הדגם שלהם וליישם אותו במקומות שבהם המורות או הגננות לא מחויבות כל כך למקצועות היהדות, השאלה היא איך זה היה מתבצע ומה זה היה קורה, מה היה קורה בנושא הזה. אני חושבת שכל האנרגיות שהמשרד הוציא בשנה האחרונה בתחום הגיל הרך ומוכנות הקריאה, למשל, אם לא היו מופנות לנושא היהדות, הדבר היה נראה אחרת בפריפריה, הדבר היה נראה אחרת באותם מחוזות שכל התוכניות היפות לא הגיעו לידיעת הגננות, וזה לא רק שתי גננות באיזשהו מקום, זה הרבה מאוד גננות מתוך סיבובים שאני מכירה בארץ ועושה אותם, שלא יודעות שום דבר מהתוכניות שמשרד החינוך הוציא. וזה חבל, זה נקודה שצריכים לקחת אותה להסתכלות מחודשת ולבחינה מחודשת, וראוי היה לעשות את זה כמה שיותר מהר. רק הערה מאוד קצרה. אני לא רוצה להגן על אף אחד ממשרד החינוך, זה לא תפקידי והם לא זקוקים לי, ואני באמת מראה על כך, כמו שמר יאיר צבן אמר, שחייבים להיות פה נוחים, אבל שוב פעם אני מדגיש נקודה שמאוד נראית לי ברורה, פה הם לא קובעי המדיניות, זאת אומרת, הם מבצעים. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לשנות, אז זה חייב להגיע לדרג המדיני, לשלטון. ואם אנחנו רוצים לשנות דברים, אז זה חייב להיכנס לשיח הלאומי, ואחרת כל מה שאנחנו נעשה פה, כל מה שעושים במשרד החינוך או לא עושים במשרד החינוך, זה משקף את הרצון ואת כל מה שמגיע מהשיח הלאומי ומהעולם השלטון. תודה. תודה רבה. הערה אחרונה, מנהלת המטה ליישום דוחות קמיניצר ושנהר, יהודית זמיר, שאני מכיר אותה ואני רואה אותה יושבת באולם בסבלנות רבה, תדבר במשך הכנס הזה, כך שאתם מוזמנים להישאר איתנו, לא כרגע, אלא גם הערב וגם בימים הקרובים, ותודה רבה.